הנושא הראשון שלנו נוגע לאבלציה של Atrial Fibrillation. שנים רבות שאנחנו עושים את זה, כל הזמן אומרים שזה טיפול סימפטומטי טוב, אבל אנחנו כל הזמן חוששים להפסיק מוקדי קרישה אחריכם, להגיד שזה משפיע על מורטליטי או על מורביליטי לטווח ארוך. יש לנו ספק לגבי האפקט על quality of life. כל הדיבייטים שיש פה על PCI הם הרבה פחות מהדיבייט שנוגע ל-Atrial Fibrillation. שנים חיכינו לתוצאות של הקבנה, שהוצגה לאחרונה עדיין לא פורסמה, וחשבנו שזה יעשה שינוי גדול בהתנהלות שלנו בנושא AFib Ablation, והבאנו לנו שני תותחים לדיון על התוצאות של המחקר הזה. אז מוטי חיים יציג לנו את הצדדים החיוביים של מחקר הקבנה. מוטי הוא ראש היחידה לאלקטרופיזיולוגיה בסורוקה. כן, טוב. בוקר טוב, תודה רבה על ההזמנה. כולנו יודעים שפרפור פרוזדורים כרוך בהרבה דברים רעים. אנחנו יודעים שזה קשור לסיכון גבוה לתמותה, לאירועים מוחיים, החולים עם פרפור פרוזדורים מתאשפזים לעתים תכופות, איכות החיים שלהם פגועה, פרפור פרוזדורים קשור בהתפתחות של אי ספיקת לב, ואפילו בהתפתחות של ירידה בתפקוד הקוגניטיבי ודמנציה. אז זה די הגיוני שאנחנו היינו רוצים שהחולים שלנו יהיו בסינוס ולא יהיו בפרפור פרוזדורים. ובאמת יש שורה ארוכה של עבודות, שכאן זה מתוך איזושהי מטה אנליזה. לא עובד. זו מתוך מטה אנליזה של עבודות רבות שבחנו, שישבו בין אבלציה של פרפור פרוזדורים וטיפול תרופתי אנטי-אריתמי, ואבלציה של פרפור פרוזדורים ללא ספק יעילה יותר מתרופות במניעת אירועים חוזרים של פרפור פרוזדורים. היא מורידה את שיעור האשפוזים לעומת טיפול אנטי-אריתמי, משפרת ejection fraction, quality of life, ולכן האיגודים השונים, זה מתוך ההמלצות של ה-Heart Rhythm Society, ממליצים על טיפול באבלציה בדרגות כאלה ואחרות, קלאס 1, קלאס 2A, תלוי באוכלוסיית החולים, לצורך טיפול בפרפור פרוזדורים סימפטומטי, וזה כבר די מקובל מספר שנים, כשהמטרה היא באמת להקל על סימפטומים ולמנוע אירועים חוזרים של פרפור. מה לגבי נושא של תמותה וסטרוק? מרבית העבודות המוקדמות לא מצאו ירידה בתמותה ובאירועים מוחיים, בהשוואה לטיפול תרופתי, אנטי-אריתמי, או טיפול ברייט קונטרול, כאן שוב מתוך מטה-אנליזה של עבודות מוקדמות של אבלציה, שהראו שסך הכל אבלציה לא מורידה תמותה, לא מורידה אירועים מוחיים. העבודה הזו ב-2011 שהתפרסמה עשתה הרבה עדים. היא התפרסמה בעיתון לא מי יודע מה חשוב בקהילה שלנו, ב-JCE. העבודה הזו נעשתה על דאטאבייס גדול של חולים מארצות הברית, והראתה שחולים עם פרפור פרוזדורים שעברו אבלציה בקו השחור, שיעורי הסטרוק אצלהם היו נמוכים באופן משמעותי לעומת חולים עם פרפור פרוזדורים שלא עברו אבלציה. וגם שיעורי התמותה הראתה טרנד דומה. עד די כך שחולים עם פרפור פרוזדורים שעברו אבלציה, שיעורי הסטרוק והתמותה אצלהם היו זהים לחולים, למטופלים ללא פרפור פרוזדורים. ועבודה מבריטניה הראתה תוצאות ממש דומות. אתם רואים פה חולים עם פרפור פרוזדורים שלא עברו אבלציה, חולים עם פרפור פרוזדורים שעברו אבלציה, ואת האוכלוסייה הכללית. שיעורי הסטרוק בחולים שעברו אבלציה והאוכלוסייה הכללית היו זהים. כך גם לגבי תמותה. עכשיו, ברור שהבייס בבחירת החולים לאבלציה של פרפור פרוזדורים הוא מאוד גדול. אלה אינן עבודות רנדומליות, אלה עבודות תצפית. יש דאטאבייס משוודיה שהראה תוצאות דומות, אני לא אעבור עליו מקוצר זמן, אבל האדיטוריאל שמנתח את העבודה הזו ועבודות תצפיתיות אחרות על אבלציה של פרפור פרוזדורים מציין ובצדק שעם התיקון הכי טוב שאנחנו יכולים לעשות בעולם והפרופנסיטי מאצ'ינג הכי טוב, אנחנו יכולים לתקן רק למה שאנחנו יודעים למדוד. ויש את הנושא של unknown confounding, שזה במילים מאוד פשוטות, כשאתה נכנס לחדר של חולה שמציגים לך לאבלציה
ואתה מסתכל עליו ואומר, כן, מתאים לאבלציה, או שאתה אומר, לא, בשום אופן לא. ויכול להיות שהגיל שלהם זה, ולשניהם יש לחץ דם, ואינם יודע מה. אז מבחינת הטבלה של הצ'קליסט, הם נראים אותו דבר, אבל מבחינת הגשטלט שאתה עושה על החולה, אתה אומר, הוא לא מתאים. ואת זה אי אפשר למדוד ואי אפשר לתקן. לכן יש בייס מאוד גדול בעבודות התצפית, שמראות יתרון לאבלציה של פרפור פרוזדורים על פני טיפול תרופתי. ולצורך כך יש צורך במחקרים רנדומליים. הקבנה הוא המחקר הגדול הראשון שבעצם נועד לבחון את השאלה הזו. בקבנה לקחו חולים פרפור פרוזדורים מעל גיל 65, או חולים מתחת לגיל 65, עם גורם סיכון נוסף, אחד, והם עברו רנדומיזציה לאבלציה או טיפול תרופתי. הוא לא מודד לי זמן, אז אני מניח שמעכשיו אני מתחיל את ההרצאה. אמרתי חמש, בסדר, לא, שמעתי חמש. הם עברו רנדומיזציה לאבלציה או טיפול תרופתי, וחשוב מאוד לזכור לגבי הקבנה, כי זה, על זה כל הדיבייט, וזו הסיבה שהוא עדיין לא מתפרסם, שמיד אחרי הרנדומיזציה לקבוצת האבלציה, איך אומרים, 10 דקות אחרי זה, 10% מהחולים בקבוצת האבלציה נשרו. הם החליטו שהם לא רוצים לעבור אבלציה. ורק 90% מהאוכלוסייה נותרה בתוך קבוצת האבלציה. לא פחות חשוב לזכור שבתוך קבוצת הטיפול התרופתי, במהלך המחקר קרוב ל-30%, זה מחקר של 4 שנים, קרוב ל-30% בארבע שנים, זה 7.5% לשנה, להקל עליכם את החישוב, החליטו שטיפול תרופתי הוא בסדר, אבל לא בשבילם, והם, או הרופאים שלהם, ביחד, החליטו שהם עוברים לקבוצת האבלציה. זה מאוד מאוד חשוב כשמשווים אבלציה לטיפול תרופתי. 30% מהטיפול התרופתי הם בקבוצת האבלציה. זה מקשה להראות יתרון לקבוצת האבלציה. זה פרספקטיבה חיובית אחת, כן? עצם העובדה ש-30% מהחולים בוחרים לעבור אבלציה, אז זה פרספקטיבה חיובית אחת. אני חייב לכם עוד כמה. עכשיו, הפרספקטיבה החיובית השנייה היא שחולים, כשבוחנים את התוצאות, אין שום ספק שהאבלציה הייתה יעילה באופן משמעותי לעומת הטיפול התרופתי במניעת אירועים חוזרים של פרפור פרוזדורים. הסיכון היחסי לאירועים חוזרים של פרפור הוא קרוב ל-50%. כלומר, ירידה של 50% בסיכון לאירועים חוזרים של פרפור פרוזדורים. כשאנחנו מסתכלים על ה-intention to treat analysis, אנחנו רואים שאין הבדל בין קבוצת האבלציה לקבוצת התרופות, בהארד אנדפוינט של תמותה, סטרוק, דימומים וקרדיקרס. ואנחנו מסתכלים על האנדפוינטס השונים, תמותה, סטרוק, דימום, קרדיקרס, זה אותו דבר, אין הבדל. אני רוצה להפנות את תשומת לבכם לשתי עובדות. אחת, שבקבוצת החולים הצעירה, מתחת לגיל 65, כן נמצא יתרון לאבלציה. קבוצה אחרת, זה קבוצת החולים עם ספיקת לב, אני אחזור לזה עוד מעט. אנליזה אחרת שנעשתה זה ה-treatment received. treatment received היא, אני הייתי אמור עכשיו לשבח את זה ולהגיד, הנה ההוכחה שהאבלציה מצוינת. עכשיו, אני לא רוצה לעשות את זה, כי באמת treatment received זה דרך לרמות קצת את הקהל. פרופסור גליקסון שלח לי סליידים של הרצאה שמסבירה למה ה-treatment received זה דבר כל כך טוב, שדאגלס פאקר, שהוא החוקר הראשי של הקבנה, ואני השתכנעתי שלא טוב שאני אציג את הטיעונים האלה. היה שם הרבה סליידים על בירה, ולא הבנתי חלק מהמושגים, וגם הוא שכנע אותי שזה ממש לא דרך טובה לשכנע את הקהל שטריטמנט רסיב זה דבר טוב. מה זה טריטמנט רסיב? לקחו את קבוצת החולים בטיפול התרופתי שעברו לקבוצת האבלציה ואמרו, לא, אנחנו לא נשאיר אותם בקבוצת הטיפול התרופתי, אנחנו נעביר אותם לאבלציה. אז קבוצת האבלציה גדלה ל-1,300 חולים, ואת קבוצת החולים מהטיפול התרופתי, ההפך, קבוצת החולים מהטיפול התרופתי שעברו אבלציה העבירו לקבוצת האבלציה, והוציאו החוצה את קבוצת החולים בקבוצת האבלציה שלא עברו אבלציה. עכשיו, למה זו דרך לא הוגנת? משום שהאלמנט של רנדומיזציה נעלם. אנחנו לא יודעים למה החולים שעברו מקבוצת הטיפול התרופתי עברו לקבוצת האבלציה. אולי בגלל שהם היו צעירים יותר, אולי בגלל שהם גרו ברחוב, אינני יודע מה, אולי בגלל שהם גרו בעיר כזו או אחרת, או שהרופאים שטיפלו בהם היו האבליישניסט הכי טובים בעולם. אנחנו לא יודעים. ולכן אין לנו שום דרך לדעת האם האבלציה היא זו ששיפרה את האוטקאם שלהם או לא, לכן אני מדלג על הסלייד הזה, למרות שהוא לטובת הקייס שלי. האנליזה הנוספת שעשו היא פר פרוטוקול אנליסיס. פר פרוטוקול אנליסיס הראתה שהפריימרי אנדפוינט היה נמוך יותר בקבוצת החולים שעברו אבלציה, לעומת קבוצת החולים שעברו טיפול תרופתי.
זו דרך מאוד הוגנת להציג את הנתונים, ואני אסביר מדוע. בפר פרוטוקול אנליסיס לקחו את החולים בקבוצת האבלציה שעברו לטיפול, שוויתרו על האבלציה, שהחליטו שהם יוצאים מהמחקר והוציאו אותם החוצה. כי הם הפרו את הפרוטוקול. ולפי הפרוטוקול, חולה שעבר רנדומיזציה, חתם על הסכמה לאבלציה, היה אמור להישאר בקבוצת האבלציה ולעבור אבלציה. בזה שהוצאנו אותם, לא שברנו את עקרון הרנדומיזציה, כאלה שנותרו בקבוצת האבלציה, הם היו חולים שהיו רנדומייז לאבלציה. לעומת זאת, אנחנו מקשים להראות יתרון באבלציה, בזה שאנחנו לוקחים חולים שהיו בטיפול, קבוצת הטיפול התרופתי, ולמרות זאת עברו אבלציה, ועדיין סופרים אותם בקבוצת הטיפול התרופתי. במילים אחרות, חולה שעבר רנדומיזציה לטיפול תרופתי, עבר אבלציה במהלך תקופת המחקר, אנחנו חושבים, ואז אנחנו בודקים אם אבלציה היא טובה ומשאירים אותו בקבוצת הטיפול התרופתי. זה דרך שמקשה על קבוצת האבלציה להראות יתרון. למרות זאת, הפריימרי אנדפוינט היה נמוך יותר בקבוצת האבלציה לעומת קבוצת הטיפול התרופתי. זו עובדה מאוד חזקה, כי 30% מקבוצת הטיפול התרופתי עברו בעצם אבלציה. ייתכן שהיתרון האמיתי הוא גדול יותר. זה ייקח עוד קרוב. זה בעיה. שוב, שימו לב לקבוצת הגיל הצעיר יותר, שנהנית מיתרון בקבוצת האבלציה, ולחולים עם מספיקת לב. מיכאל פה לוחץ אותי, אז אני אגיד לכם שהראו את זה בעוד תת אנליזות של קבוצות הגיל הצעיר, הראו יתרון גדול, וקבוצות החולים עם מספיקת לב. ובזה אני אסיים בכמה סליידים. זה, הנושא של מספיקת לב הוא מאוד חשוב, והקונטקסט של הפרספקטיבה החיובית הוא במיוחד לאור הקאסל-אף. קאסל-אף, מחקר שפורסם שנה שעברה ב-New England Journal of Medicine, חולים עם LV dysfunction, מושתלי ICD ו-CRT עם פרפור פרוסדורים, שעברו אנדומיזציה לטיפול תרופתי או אבלציה. הקאסל-אף הראה יתרון בולט וברור לאבלציה לעומת טיפול תרופתי, כמעט בכל פרמטר. הפריימרי אנדפוינט של תמותה ואשפוזים, תמותה מכל סיבה, תמותה קרדיו-וסקולרית, אשפוזים, למעט סטרוק. ושוב, למה זה חשוב? כי בקבוצת הגיל הצעיר, תחת ל-65, בדיוק כמו בקבנה, עברו את אותם ממצאים, אבל לא בחולים מבוגרים יותר. ובתוך קבוצת האי ספיקת לב, הם הראו יתרון דווקא לחולים עם EF קצת גבוה יותר. שלושה סליידים. זו מטה-אנליזה שפורסמה בסוף שנה שעברה בחולים עם LV dysfunction ופרפור פוסט-דורים, שכללה עוד מחקרים. אני ידעתי שפרופסור גליקסון לא ייתן לי לעבור על כל המחקרים עם ספיקת לב ופרפור פוסט-דורים, אבל יש עוד. קאמרה, MRI, קאמה טאף, אי-טאק, האלקטרופיזיולוגים בחבורה מכירים אותם, הם מחקרים מאוד גדולים, בין 50 ל-300 חולים. בכל אופן, כשעושים את האנליזה של כל המחקרים האלו בחולים עם פרפור פרוזדורים ואי ספיקת לב, רואים שאבלציה של פרפור פרוזדורים כרוכה בסיכון נמוך יותר לתמותה, כרוכה בסיכון נמוך יותר לאשפוזים, לא בסיכון נמוך יותר לסטרוק. וזה גם, וזה מתחבר לממצאים גם של הקבנה, גם של הקאסל-אף. לכן אני אסכם בפרספקטיבה החיובית שלי, היא שאבלציה של פרפור פרוזדורים טובה יותר מטיפול אנטי-אריתמי, לא משנה באיזה קבוצה שאתם מסתכלים על זה, לשמירת קצב סינוס ומניעת אירועים חוזרים של פרפור. היא כרוכה בשיפור באיכות החיים, ב-ejection fraction, ב-functional class, ללא קשר ל-ejection fraction. ויש לנו כבר שורה ארוכה של מחקרים, גם הקבנה, גם הקאסל וגם מחקרים אחרים, שמראים שאבלציה של פרפור פרוזדורים כרוכה בירידה בסיכון לתמותה, לתמותה קרדיו-וסקולרית, אשפוזים חוזרים, במיוחד בחולים עם LV dysfunction, ואנחנו צריכים לחשוב על זה מאוד מאוד מוקדם, זה קצת שינוי בפרדיגמה לעומת מה שהיינו רגילים בשנים הקודמות, לחשוב על אבלציה של פרפור פרוזדורים כפתרון למניעת תמותה בחולים, עם פרפור פרוזדורים ואי ספיקת לב, ובמיוחד בקבוצת הגיל הצעירה. עכשיו, אני נתתי לכם את חצי הכוס המלאה. דוקטור רוזן מתעקש לדבר על הצדדים השליליים ויראה לכם את חצי הכוס הריקה, אבל תחשבו על צוות מחייך בסוף אבלציה מוצלחת, וזה, אני מקווה, פרספקטיבה חיובית. תודה.